היום זה יום מספר 22 לדעתי, במסע שלנו חוצה הבלקן. אנחנו כבר לא בבלקן, אנחנו כבר באיטליה. אתמול התעוררנו בבוש, היום אנחנו מתעוררים לקבלת פנים המדהימה הזאת, עם אנשים שמארחים אותנו בעיר שנקראת טריאסטה, צפון איטליה. ומפה אנחנו הולכים להמשיך בדרכנו, יש לנו כמה תוכניות להמשך הדרך. הנה מצטרפים אלינו פאול ועדן, עדן ופאול, שלום לכם מאיטליה. בונג'ורנו מאיטליה. איזה יופי לראות אתכם. תקשיבו, קודם כל זה באמת עובד, האבא ובן, זאת אומרת, אתם לא עליתם כבר על העצבים אחד לשני אחרי 3 שבועות? קצת, אבל אנחנו מסתדרים טוב מאוד. אנחנו יוצאים לדרכנו אחרי יומיים שהיינו בטריאסטה, מארחים מדהימים. היה לנו עכשיו גם רעיון לחדשות, הכל סביב הטיולים והעילה מטורפת, ופתאום בום, אנחנו שוב יוצאים לדרך. זה המסע, קורה לנו, חוזרים לדרכים. טעינו קצת בדרך, אבל מסתבר ששווה לטעות, כי הגענו למקום המטורף הזה. שוגע, מה זה המקום הזה? מדהים. איזה יום ארוך. התחלנו בבית, עם המארחים המדהימים. ככה זה המסע הזה, עכשיו אני בבוש. מצאנו איזשהו מקום פה בתוך היער, אבל בסדר, רק נזרק להלילה. ומחר נמשיך את דרכנו. אז שיהיה לילה שקט וטוב.